3, 2, 1, go! אוהד אין זוהר, פינת העדכונים של אוהד ולירן. פתיח. Shut the fuck up. שלום לכל הצופים והצופות, היום הגעתי עם פרק חדש שלי ושל לירן. והנה, לירן תתקרב טיפה. פרק חדש בפינת העדכונים. אוקיי, אז העדכון הראשון שלנו. בוא לכאן לירן. העדכון הראשון שלנו. המחשב שלי עדיין לא תוקן לצערנו. אז עדיין לא נוכל לצלם פרקים. נצטער על זה. אולי מדי פעם דרך לירן נצלם איזה פרק או שניים, אבל זה לא יהיה תמיד, כאילו לא בטוח. בעיקרון אני אמור לקבל את הדיסק התקנה כדי לתקן את המחשב או משהו. יש לי 2 אנשים שאני אמור לקבל מהם. כאילו אני לא יודע, הראשון שיביא לי את זה אני אתקן עם זה. אני מקווה שזה יתקן את זה. וזהו, ככה זה ילך בעצם. בנוסף לזה, הנה, לירן יספר לכם. בנוסף לזה, אז רוב סיכויים שהשבוע לא יעלה פרק, אבל אנחנו, כבקשת דניאל לוי, אנחנו שוב מזכירים את זה, אנחנו נמשיך את האקט לשמיין ברגע שהמחשב שלו אוהד יחזור, ואז נשחק, כן. כן, סך הכל אנחנו רוצים בכל זאת לספק קצת, לא רק בידור, פשוט שתצפו, ושמתי לב שהם לא בדיוק יכולים לצפות אם אני לא מעלה סרטונים, אז בינתיים לא יועלו סרטונים. מצטער חבר'ה, אני אנסה למצוא זמן, פשוט אני גם מאוד עמוס עם הלימודים, אתם יודעים, התחלתי עכשיו כיתה ז', זה לא כל כך קל, וזהו סך הכל. שנייה, וגם תכתבו בקומנטס, תכתבו דברים שאתם רוצים לראות בערוץ. כן, מה אתם רוצים לראות בערוץ? אתם רוצים שאני אעשה איזה פרק של ביטבוקס? תכתבו מה אתם חושבים, כאילו, גם מדברים קודמים, אולי איזה משחקים אתם רוצים שנשחק, אתם יודעים כבר איזה, יש לי בעיקרון, יש לי גם Left 4 Dead 2, אם אתם רוצים, אפשר לעשות גם מונטאז' מזה, זה אחלה משחק. וזהו סך הכל, ניפגש בפרק הבא שפשוט יועלה. אני מקווה מאוד שכבר יתוקן לי המחשב. בינתיים אני דרך המחשב של אמא שלי, הוא מחשב נייד וחיברתי לו עוד מסך ככה שאני יכול לצלם שם ויהיה אחלה, רק שאני צריך להוריד כמה תוכנות, אז יכול להיות שאם אני מעלה זה לא יהיה ב-HD, אז מצטער על זה חבר'ה. לירן, יש לך עוד משהו קטן? ואם אנחנו נעשה פייסקאם בזמן הקרוב, אז גם נראה את מילקי. מהמעשיות. כן, אתם מכירים אותו מהפרקים של אירובריין, של מעשיות מילקי, ואם לא ראיתם אז נשים בדסקריפשן קישור לסרטון, ויאללה ביי חברים. יאללה ביי. Like and subscribe. Like and subscribe, yo. לירן, אתה עושה. יאללה ביי. ביי. ביי לכל הצופים וצופות, ביי.